פרק שלישי. לפניך שני קטעים שעוסקים בפעילות הציונית של הרצל ובפעילות הציונית של תנועת חיבת ציון. קרא אותם וענה על 2 מהשאלות 11-13. לכל שאלה 12 נקודות. קטע א'. התנועה הציונית באה לעולם כתוצאה מאכזבה. החלום של המאה ה-19, שהקדמה עתידה לקדם את העולם אל עתיד נאור, שבו העיוותים והאפליות של העבר יראו כחלום בלהות שחלף, נתברר לקראת סוף המאה כאור ופרח, כלומר חלום חסר סיכוי. במרכז אירופה הופיע בשנות ה-80 של המאה ה-19 האנטישמיות המודרנית. החלום של השתלבות היהודי בתוך החברה האירופאית נראה רחוק מהשגה מתמיד, לנוכח הופעתה של האנטישמיות הגזענית, שהפכה בן לילה אזרחים אירופאים מדורות לזרים המטמאים את הארץ. לא הייתה זו עוד שנאה לזר ולשונה כבעבר, אלא דווקא למי שדומה, שמתיימר להיות חלק מן האומה, ליהנות מאותן הזכויות, להתחרות על אותן עמדות, ליטול חלק בתרבות הלאומית. העיתונות והספרים הפופולריים טיפחו סטריאוטיפים של היהודי הערמומי, הלא ישר, הפחדן, השאפתן, המכוער, שביטאו את הפחדים הכמוסים של החברה. התעוררות הרגש הלאומי היהודי, האקטיבי, כלומר הפעיל, הייתה מלווה ברגש עלבון עמוק של מי שביקש להיות חלק מן האומה המקומית ונמצא דחוי. מי שקורא את אוטו-אמנסיפציה של פינסקר או את יומנו של הרצל לא יכול שלא לחוש בתחושת העלבון העמוקה. לא דרך זוהרת הביאה יהודים אל הרעיון הציוני. האכזבה והעלבון, הזעם ותחושת הדחייה והבושה היו הקורים הדקים שמהם נטבע הרעיון. אם הם לא רוצים אותנו, אנחנו לא צריכים אותם. אמנם, במחצית הראשונה של המאה ה-19, הוגים כמו יהודה אלקלעי וצבי הירש קלישר טבעו את חלומם לגבי התחדשות חיים לאומיים יהודים בארץ ישראל, סביב תקוות גדולות לקדמת האנושות, לצעידת העולם כולו, לקראת עתיד טוב יותר. בעיני מבשרי הציונות ההווה נראה מבטיח. הרעיון הציוני שלהם היה כרוך באופטימיות רבה לגבי תכונותיו הטובות של האדם, לגבי נכונותן של אומות העולם לסייע לעם ישראל, לקומם הריסותיו, כלומר לשקם את חייו ולהקים בית לאומי משלו. אך בשנות ה-80 של המאה ה-19 כבר נעלמו כל התקוות והאשליות. עד כאן קטע א'. קטע ב'. תנועת חובבי ציון עסקה בגיוס כספים לרכישת קרקעות, בעידוד עלייה ובתמיכה בהתיישבות היהודית בארץ ישראל. אבל פעילותה הייתה איטית והתנהלה בעצלתיים, והצלחתה מועטה. הנפת דגל הלאומיות נדחקה מפחד השלטון הטורקי בארץ ישראל, ולכן גם לא סחפה את ההמונים. יכולתה של התנועה לגייס כספים כדי לסייע למתיישבים בארץ ישראל הייתה מוגבלת, והיה ברור שלא תצמח ממנה ישועה ליהודים באירופה. הרצל מתח ביקורת על שיטתם ועל קצב פעילותם. רבים מחובבי ציון התנגדו להרצל, מחשש שפעולותיו של הרצל הן לא רק מזיקות, אלא גם מסוכנות ממש לרעיונם. המנהיג הציוני לייב יפה הרחיב את ההסבר להתנגדותם. תנועת חובבי ציון באותה תקופה פחדה להרים את קולה. הם נבהלו מקריאתו הגאה והאמיצה של הרצל, מעבודתו הפומבית לאור השמש המלא. מוזר וחשוד היה להבין את האיש החדש, שזה עכשיו בא מעולם רחוק, ויצא להטיף את רעיונם בצורה כל כך תמימה ונועזת, שלא התחשבה עם המציאות והמכשולים. הם חששו שלעומת חוסר ידיעה בנוגע לתועלת שאולי תצמח מרעיונותיו של הרצל, קיימת סכנה מוחשית למעט הקיים בארץ ישראל, והושג בקושי כה גדול. הציונות המדינית של הרצל עלולה לגרום לכך שהשלטון הטורקי יאסור עלייה של יהודים לארץ ישראל ויגזור גזרות קשות על המתיישבים במושבות בארץ ישראל. עד כאן קטע ב'. ועכשיו לשאלות. ענה על 2 משאלות 11-13, לכל שאלה 12 נקודות. שאלה מספר 11. על פי קטע א', הצג והסבר מה הביא להקמת התנועה הציונית. על פי מה שלמדת, הסבר את הסיבה להקמת תנועת המזרחי בתוך התנועה הציונית. שאלה 12.
על פי מה שלמדת, או למדת, על פי מה שלמדת בכיתה, הסבר כיצד בא לידי ביטוי רעיון הגאולה בתפיסתו של אחד ממבשרי הציונות. על פי קטע א', הסבר את ההבדל בין הרקע לפועלם של מבשרי הציונות לבין הרקע לפועלם של פינסקר והרצל. שאלה 13. על פי מה שלמדת, הצג את המחלוקת בין גישת הציונות המדינית לגישת הציונות המעשית. ציין שני גורמים לכך שתנועת חיבת ציון לא הצליחה לסחוף את ההמונים. על פי קטע ב', הסבר מדוע חששו אנשי תנועת חיבת ציון מפעילותו הציונית של הרצל. עד כאן פרק שלישי.